בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לרפואה שלמה לשולמית בת יונה, לזרע חי וקיים לשירה בת אסנת, תשובה שלמה, ברכה והצלחה מרובה ובריאות איתנה לאורלי בת לאה ולקרין שירלי בלינוי בנות אורלי. גם לעילוי נשמת אילן בן שולמית, אסתר בת שמחה, מאיר בן רחל, נדב בן רבקה, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. אנחנו נדבר הערב בעניין המחלוקות. אתם רואים מה קורה בעם ישראל עכשיו, נחלקים, יש קפלניסטים, יש ביביסטים, יש חרטטיסטים, קיצור, מחלוקות. שנאת חינם חרב הבית ועד עכשיו לא תוקן. אבל לא רק במישור הפוליטי הציבורי, גם במישור הקטן יותר, הקהילתי והאחר. יש בעיה שאנשים לא מבינים מה עונשה של מחלוקת ועד כמה נגררים אליה, רוצים או לא רוצים. בכל מחלוקת מעורבים שני רצונות. יש רצון ראשון שהוא הוליד את המחלוקת. אני רוצה כך והוא רוצה אחרת. מתעורר ויכוח, אחר כך זה מתחזק ונוצרת מחלוקת. אחריה בא ריב, ובמקרים קיצוניים זה מגיע למלחמה. וזה רצון ראשון שהוליד את המחלוקת. אבל יש רצונות נוספים שנולדים כתוצאה מהמחלוקת. אחרי שיש כבר מחלוקת, עכשיו יש רצון, רוצים לנצח במחלוקת. הרצונות שהולידו את המחלוקת, אפשר עוד להיפטר מהם. אם אחד רוצה משהו והשני אחרת, אולי אפשר לחלק את העוגה לשניים, וככה לפתור את המחלוקת. הבעיה הגדולה, שזה הגיע כבר לרמה שכל אחד רוצה לנצח, אז כאן אין ויתורים. אי אפשר ליישב את המחלוקת. מה אני אכנע? מה הוא יכתיב לי? מה הוא יכריח אותי? אני אראה לו. וזה בנזין שמבעיר מחלוקות, ומדינות חרבו, ומשפחות הלכו לאיבוד, וידידויות נהרסו כתוצאה ממחלוקת. אבל האמת שמחלוקת זה דבר חיוני והגיוני. איך ייתכן שלא תהיה מחלוקת? לדוגמה, בגמרא מובאת ציטטה בשם אביי. בא רשב"א ואומר שכוונת אביי הייתה כך. ואילו הריטב"א סובר שהכוונה אחרת. הם חולקים. איפה יש לשים את הפסיק, את המשמעות של הדברים. אביי אמר בפירוש מה הם הדברים, אבל לא ברור מה הכוונה. ועל אחת כמה וכמה כשהדברים אינם מפורשים בגמרא, ואנחנו דנים מה הייתה אומרת במקרה כזה, אז ודאי שתהיה מחלוקת. זה דבר הגיוני מאוד שאנשים חושבים, אנשים אכפתיים, שחשובה להם דעת תורה, תהיה מחלוקת. אלא אלה שמוותרים, פעמים רבות זה נובע מהתחושה שהתורה לא שלהם. ממילא לא אכפת להם להסכים עם השני. טוב, אתה יודע מה? שיהיה כמו שאתה אומר.
הוא מוותר לחברו בקלות, לא שובר את הראש מה התכוונו חכמים, כי התורה רחוקה ממנו ולא נוגעת אליו באופן אישי. החפץ חיים פעם אמר, אם אתה רואה אדם נכנס לחנות בריצה, מוציא חפצים ורץ לנהר זורק, אז ברור שהדברים לא שלו. אם זה שלו לא היה זורק, וגם לא בריצה. ואם בן אדם מחליט לשחרר, כמו אוקיי, בסדר, מה שאתה אומר, זה סימן שהתורה לא שלו, לא אכפת לו לברר עד תום. אבל מי שמרגיש שהתורה שלו והוא אכפתי, יש לו דעה בכל עניין, ולפעמים הדעות שונות. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. אז מחלוקת זה דבר הגיוני, זה דבר בריא, זה מעיד על חשיבה, על אכפתיות, אבל לא זה מה שמפחיד אותנו. הבעיה זה איך חולקים, באיזו צורה. אי אפשר להרוג את השני בגלל מחלוקת. גם לא יש זכות חשיבה. מי אמר שאתה חכם? מניין לך הביטחון העצמי הזה להשמיד ולהרוג ולאבד את כל מי שדעתו שונה משלך? באמת, החולקים בעצמם שבדרך כלל הם אנשים גדולים, הם מסתדרים ביניהם. שניהם מכבדים זה את זה, שניהם מבינים, נכון, אני חושב כך, ואני מורה לאחרים את מה שאני חושב, אבל יש אדם שחושב אחרת. מתי הבעיה נעוצה? כשיש תלמידים, כשיש עוזרים, כשיש מסייעים, כשיש קמפיינרים. הם כאילו לוחמים על כבוד רבם, רבם דקרו, זוכרים את המכתב הראשון? רבם דקרו. איך הם מעיזים לחלוק על הרב שלי? המלחמה נעשית כביכול לשם שמיים, להגן על כבוד התורה, וזה הדבר הגרוע ביותר, לשם שמיים. אין יותר מסוכן מלשם שמיים. למה? כל אחד שם כותרת לשם שמיים, ואז הוא מרשה לעצמו לעשות הכל. הוא גם לא יכול לוותר. הוא אומר, תאמין לי, אם זה היה הכבוד שלי, מזמן הייתי מוותר, מזמן מוחל. אבל פה מדובר בכבוד שמיים, כבוד התורה. על זה אי אפשר לוותר, כי מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. הוא ממשיך להילחם לשם שמיים. איי איי איי. יש מי שאמר, בתפילה אנחנו אומרים בהצילנו, וכפר על חטאותינו למען שמך. איי איי איי. כל החטאים שהם למען שמך, לשם שמיים, צריכים הרבה כפורת. כי אין כאן גבולות, אין מעצורים, הכל מותר. חכמים אומרים, שטן ופנינה לשם שמיים נתכוונו. דרשנים שואלים, מילא השטן הוא מתכוון לשם שמיים. סוף סוף הוא מלאך, ממילא החשבונות שלו והמהלכים שלו נעשים לשם שמיים. אבל מי אמר שפנינה התכוונה לשם שמיים? זה קושיה כמובן על פי הדרוש, לא על פי הפשט. אז כתוב בפסוק, וכי עשת צרתה, גם כעס, בעבור הרעימה. זאת אומרת, פנינה ציערה את חנה והכעיסה אותה בשביל שהיא תרעים בקולה ותבכה, ושערי דמעה לא ננעלו ותזכה. לחנה לא היו ילדים. איך היא הייתה מכעיסה אותה ומצערת אותה?
שואלת אותה, מה קנית לילד שלך היום? יום הולדת שלו, לא? או לאיזה חיידר רשמת אותו? אין לה ילדים. אז אומר דרשן, להיות כל כך רע, לצער כל כך את הזולת בצורה כה נוראה, זה אפשרי רק שעושים לשם שמיים. אם זה לא לשם שמיים, יש גבול כמה אדם יכול להיות רע. אבל פנינה התכוונה לשם שמיים. היא רצתה שחנה תתפלל מעומק הלב, וחשבה שהיא מקיימת בכך מצווה, שעושים לשם שמיים, אין גבולות, הכל מותר. זה הפחד, וכפר על חטאותינו, איזה חטאים? למען שמך. חטאים שעושים לשם שמיים. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. ושאינה לשם שמיים, אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת לשם שמיים? זו מחלוקת הלל ושמאי. ושאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח וכל עדתו. אומרים לנו חכמים, אם המחלוקת היא לשם שמיים, צריך להחזיק בה. ואם היא לא לשם שמיים, צריך לברוח ממנה. ומביאים דוגמאות לשני כיוונים. במחלוקת הלל ושמאי, ברור לנו שהמחלוקת הייתה רק לשם שמיים באמת. אבל מחלוקת קורח ועדתו, אחר מעשה כשאנחנו רואים את התוצאות, שקורח ועדתו נאבדו מן העולם, מבינים שהמחלוקת לא הייתה לשם שמיים. אבל בהתחלה, מי היה יכול להבין זאת? קורח היה גדול מאוד בעיני העם. הוא היה מנושאי הארון. הוא היה בן דודו של משה ואהרון. הוא היה שקול ככל בני לוי. ככתוב ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי. זאת אומרת, אתה שקול כנגד כולם. הוא היה בעל רוח הקודש. אם כן, מי יעלה על דעתו שהכוונה שלו לא לשם שמיים? אולי הוא צודק כשהוא אמר כל העדה כולם קדושים. ומדוע תתנשאו על קהל השם? אולי הוא צודק. וצריך להבין, למה קראו למחלוקת הזאת חכמים מחלוקת קורח ועדתו? היה צריך להגיד מחלוקת קורח ומשה, כמו מחלוקת שמאי והלל. אז יש בזה כמה ביאורים. והמלבים אומר, במחלוקת שהיא לשם שמיים, כל כת משני הצדדים שחולקים, הם מאוחדים ומוגדים בינם לבין עצמם. אבל במחלוקת שאינה לשם שמיים, רק מפני אהבת הכבוד ואהבת עצמו, אז בכל צד מן החולקים יש מחלוקת וניגודים. כי כל אחד מן היחידים מכוון לתועלת עצמו ומתנגד לכוונת חברו. למה? שהוא גם כן מכוון לתועלת עצמו. מה אמרנו? מחלוקת לשם שמיים. אז הצד החולק מפה והצד החולק מפה, כל צד הוא מאוגד ומאוחד בדעות ובכל, ממש כאילו זה אדם אחד. מחלוקת לא לשם שמיים, בצד הזה שחולקים על הצד הזה, יש פה כמה דעות, ופה כל אחד מושך לכיוון אחר. זה לא מחלוקת לשם שמיים. כל אחד דואג לעצמו, לאינטרס שלו בתוך המחלוקת. וכך היה במחלוקת, לכן נקראת קורח בעדתו, הם בעצמם נחלקו. כל אחד מהעדה הרעה הזאת הייתה לו כוונה אחרת מנוגדת לזולתו.
מה קורח רצה? הוא רצה את הכהונה הגדולה. למה? לדעתו, מאחר שעמרם היה הבן הבכור של קהת, אז נטל חלקו במה שמשה היה מלך. היות ועמרם הוא הבכור של קהת, מגיע לו שהבן שלו, משה רבנו, יהיה מלך. אבל הכהונה הגדולה, שזה התפקיד השני, הרמב"ם מעלה, צריכה להינתן למי? לבן השני של קהת. מי זה הבן השני של קהת? זה יצהר. והוא הבן של יצהר. אז לכן הוא רוצה את הכהונה. מה פתאום דילגו לאליצפן? אז הוא רוצה כהונה. הוא בא עם טענה כאילו צודקת. כאילו משה רבנו מחלק תפקידים. לעומת זאת, דתן ואבירם ואון בן פלט, להם היה עניין אחר במחלוקת. הם התלוננו שנטלה בכורה מראובן. לפי דעתם ראובן הבכור, ראוי שתצא ממנו מלוכה וכהונה. אז מדוע ניתנה הכהונה ללוי והמלוכה ליהודה? אז הם חולקים מסיבות שלהם, לא מהסיבות של קורח. קורח דואג לעצמו והם דואגים לעצמם. זה הכוונה של התנא הקדוש. איך נבחין ונדע על מחלוקת אם היא לשם שמיים או לא? כשאתה רואה שהמחלוקת היא גם בין אנשי הכת עצמה, זה ראיה לא לשם שמיים. לפי זה מדוקדק. מחלוקת קורח בכל עדתו, לא מחלוקת קורח ומשה. זה בא ללמד אותנו את ההבחנה של מחלוקת שלא לשם שמיים. רבי יהונתן אייבשיץ, זכר צדיק ברכה, ביערות דבש חלק ב' דרוש א', מבאר באופן נפלא ואומר, בעוונותינו הרבים, כל מחלוקת, יהיה מה שיהיה, היצר הרע מפתה ואומר שהיא לשם שמיים. ומצווה להכניע בוגדים ולשבור זרוע רמה. ובמה יוודע איפה האמת? אומר, בזאת יוודע. אם המחלקים ובעלי ריבות, זולת הדבר שחלקו בו, הם אוהבים גמורים בלב ובנפש, זה עוד שהמחלוקת לשם שמיים. אבל אם שני הכיתות אויבים ונותרים שנאה זה לזה על ידי המחלוקת, זה לא לשם שמיים. אם תוך כדי המחלוקת רואים ששני הצדדים אוהבים אחד את השני, כמו שמאי והלל, הם אהבו אחד את השני, הם נחלקו בדברים מסוימים, אבל הם אוהבים זה את זה. אבל אם המחלוקת גרמה לשנאה ואיבה וקטטה ומריבה וכו' וכו', זה אומר שזה לא לשם שמיים. כי אם אתם מחפשים את האמת, אז הבירור צריך להיות רק האמת. מה זה קשור שאני צריך לשנוא אותו, הוא צריך לשנוא אותי? למה זה צריך? מה זה קשור למחלוקת? המחלוקת היא על דבר מסוים. טוב, בוא נתווכח, נברר, אתה תביא את הראיות, אני אביא, ונראה מי צודק. אבל אם זה הפך לשנאה, זה לא לשם שמיים. וזה הסימן שמסרו לנו חכמי המשנה. איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים, הרי בכל מחלוקת אומרים לשם שמיים, מחלוקת כהלל ושמאי, הם אהבו זה את זה
הם כיבדו זה את זה, הם היו אוהבים ונעימים זה לזה. זה אות שהמחלוקת לשם שמיים. אבל מחלוקת קורח ועדתו, הם נטרו איבה ושנאה, כמעט סקלו את משה. זה לא לשם שמיים. וזה אות נאמן בכל מחלוקת, אם היא לשם שמיים או לאו. מסופר על רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק ברכה. הוא היה איש שלום שאין כדוגמתו, הוא לא נכנס למחלוקות ולא נכנס למריבות ולא חתם על כל מיני דברים עם אחרים, נמנע ונמנע ונמנע כל חייו. אבל פעם אחת הוא יצא נגד מוסד מסוים שהם העמידו לראשם מנהל שלדעתו לא היה לטובת הדת של אותו מוסד. הוא לא היסס לצאת בפרהסיה לגלות דעתו, דעת תורה כנגד המוסד והעומד בראשו. ערב אחד עלה המנהל הזה שהוא יצא נגדו אל ביתו. הלב שלו פועם בחוזקה, חושש שיגרשו אותו בחורי אף. אבל הנה הרב יוצא לקראתו, מקבל אותו בסבר פנים יפות, מכבד אותו שלא כערכו, וכשהוא יצא ליווה אותו עד סוף החצר, והוא מסביר לו, אני לא מנהל מערכה אישית נגדך, אלא טובת המוסד לנגד עיניי, כי אני סובר שאתה לא מתאים לנהל אותו. עלה הביתה, אמר לבני הבית, אני חפץ להראות לכם וללמד אתכם לקח, איך מנהלים מחלוקת לשם שמיים ללא פניות. מבחן נוסף, מובא בספר ימין יוסף, מחלוקת שהיא לשם שמיים, תקשיבו טוב, יצר הרע משתיק את העם המחלוקת. הוא לא רוצה שאנשים יצטרפו. זה לשם שמיים. מה הוא מרוויח מזה? שום דבר. שהמחלוקת לא לשם שמיים, הוא מחמם את כל העדה, אפילו שזה לא נוגע אליהם בכלל המחלוקת. הוא מצרף עוד חיילים, כמו אדם שמוסיף זרדים למדורה. הנה במחלוקת הלל ושמאי, ידוע לכולם שהיא הייתה בדברים העומדים ברומו של עולם, כמו מחלוקת בעניין צרת הבת, של דברי בית שמאי מחויבים לייבם אותה, לדעת בית הלל יש בזה איסור תורה, והבנים יהיו ממזרים. מה ההיגיון אמר? שיתאספו כל ישראל, יבואו לבית המדרש, יאמרו להם ריבותינו, לא זו הדרך. באופן כזה תופר התורה ואנחנו בנינו לא נדע מה איתנו. לא נסור מכאן עד שתעמדו למניין ותוציאו הלכה ברורה. אבל איש לא זע ולא התעניין בכלל. הם אמרו הזקנים האלה השתוו ביניהם. לכן מדגיש התנא מחלוקת הלל ושמאי, רק הלל עם שמאי, ולא בית הלל בבית שמאי. רק שני הזקנים נחלקו ביניהם, שאר העם לא. למה? יצר הרע קרר את כולם, לא להתערב. למה? זה לשם שמיים, אין לו רווח מזה. ככה כולם יזכו במחלוקת לשם שמיים. אבל לעומת זאת במחלוקת קורח ועדתו, אף על פי שהנושא השנוי במחלוקת לא נגע לשום אדם זולת קורח בדתן באבירם ואון בן פלט, כמו שאמרה אשתו של און בן פלט, אם משה הרב אתה תהיה תלמיד,
אם קורח יהיה הרב, אתה תהיה תלמיד, מה אכפת לך מהם? לך לישון, לך לישון. הכניסה אותו לישון. אבל מה כתוב? ויקהל עליהם קורח את כל העדה. לא נוגע אליהם. אבל זה לא לשם שמיים. אז יצר רע עוזר שיתאספו עוד ועוד ועוד, שיהיה בלגן. מי היה מארגן המחלוקת? יצר הרע. כשרואה אדם שהוא חם ומשולהב למחלוקת, ידע, זה לא לשם שמיים. אם יצר הרע לא מקרר אותו ואומר לו, מה אכפת לך? מה אתה מתערב? מה תרוויח מזה? מה זה נוגע עליך? כי יצר הרע לא רוצה שיהיה רווחים. אין לו פה רווח. אז אם אתה מרגיש שאתה חם, סימן שיצר הרע דוחף אותך לבפנים, תיכנס לאש. אם רואה שמצערים תלמיד חכם ואין לו התלהבות להיכנס לריב, והוא אומר, מה לי להיכנס למחלוקת? ידע שהמחלוקת הזו היא לשם שמיים. ולכן יצר הרע מכניס בו מחשבות לקרר אותו. אל תתערב. יש עוד מבחן. בספר הגיוני המוסר. הוא אומר, כשהמחלוקת לשם שמיים, כל כת מוכנה לשמוע את הכת השנייה ולברר את האמת. כמו שבית הלל מקדימים לשמוע את דברי בית שמאי, חוזרים על דבריהם ואחר כך חולקים. מה אתה אומר? אני מוכן לשמוע. תגיד. שמעתי. נכון שאמרת ככה וככה? אז הבנתי מה אמרת, נכון? עכשיו אני אגיד לך מה אני אומר ולא מסכים איתך. זה נקרא מחלוקת לשם שמיים. אחד מוכן לשמוע את השני ולברר את האמת. אבל כשמחלוקת אינה לשם שמיים אלא לשם ניצוח, לנצח, כל כת לא מוכנה לשמוע את הצד השני. איך היה אצל קורח? הוא לא חיפש אמת. הרי אמרו חכמים זיכרונם לברכה, כל הדברים האלה פייס משה לקורח, ואין אתה מוצא שהשיבו דבר. למה? קורח היה פיקח ברשעותו. הוא אמר, אם אני משיב לו, אני יודע, הוא חכם גדול, הוא יוכל לסתור את כל מה שאני אומר. אז הוא לא מתעמת עם משה רבנו. הוא יקפחני בדבריו, ואז תרצה לו בעל כורחי. מוטב שלא יזקק לו. ואז הוא הולך ומנפח את הציבור ועושה ליצנות על משה רבנו. וככה הוא מגייס המונים. אבל מה הוא כן עשה? ויקהל עליהם קורח את כל העדה. הלך בעקיפין. מתלוצץ על משה ואהרון וטוען טענות נגדם. לא בפניהם. לא בפניהם. מכאן ההוכחה שלא חיפש את האמת, רק לחלוק. מה אמרתי בבחירות אז? בואו, יש לכם טענות נגדי. בואו נבחך, תביאו את הטענות, מה שיש לכם נגדי, אני אביא את שלי לפני כל הציבור, קדימה. מישהו בא? אף אחד. עד היום. מישהו בא? עד היום. למה? יודעים שאני אשיב להם. זה מחלוקת לא לשם שמיים, זה לשם פוליטיקה. זו כוונת התנא, איזוהי מחלוקת שלא לשם שמיים, זו מחלוקת קורח בכל עדתו. זאת אומרת, הם נחלקו ואמרו את הטענות בינם לבין עצמם. זה מחלוקת בין קורח ועדתו. כל אחד אומר, למה משה ואהרון לא בסדר? לכו תגידו לו. תתמודדו איתו נראה. לא, לא, זה בינינו. אנחנו יודעים את האמת. זה לא לשם שמיים. מחלוקת לשם שמיים זה הלל ושמיים.
כן, מה כבודו אומר? יופי, שמעתי. אני אחזור על מה שאתה אומר, נכון שהבנתי? יופי. עכשיו אתה רוצה לשמוע מה אני אומר? בכבוד. זה מחלוקת. אפילו שיכולים להישאר חלוקים ולא מסכימים, אבל ממשיכים לכבד אחד את השני. הם התחתנו ביניהם. למרות שאחד אומר שזה מביא ממזרים. לא יאומן כי יסופר. טוב, מה החומרה של המחלוקת? בעל אגודת אזוב אומר, הפסוק במגילת איכה אומר, היו צריה לראש, אויביה שאלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה, עולליה הלכו שבי לפני צר. הוא מביא את דברי השלה הקדוש, הפסוק אומר, ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. היה ריב בין רועי, אברהם לרועי לוט. מה היה הריב? הגמלים של אברהם היו יוצאים זמומים, ושל לוט בלי. ואז הם אכלו בכל מקום. ברועי אברהם אמרו להם, זה גזל. אמרו, איזה גזל? הארץ שלנו. אמרו, איך הארץ שלכם? אמרו, אברהם קיבל את הארץ, התהלך בה לאורכה ולרוחבה, הארץ שלו. אין לו זרע. מי יורש אותו? לוט. אז של מי הארץ? של לוט. אז אנחנו אוכלים בארץ שלנו. ככה הם אמרו. אז היה ריב. בא אברהם אל לוט ואומר לו, אל נא תהי מריבה. לא אמר ריב, אמר מריבה. למה ריב זה זכר? זכר לא מוליד. מריבה זה נקבה. זה יכול להתפתח, וזה יגיע לממדים שאני לא רוצה שזה יגיע. אז המריבה זה כמו אישה שהיא הרה והיא מעמידה תולדות. לכן זה נכתב בלשון נקבה. לפני שאני אגיד מה הוא אומר, ראיתי פעם באחד הספרים שנאמר, אנחנו עוד נתקל בזה בהמשך, נאמר, דעה קנית, מה חסרת? דעה חסרת, מה קנית? הפירוש הפשוט, דעה קנית, אם קנית דעה, יש לך חוכמה, אתה בעל דעת והכל, מה חסרת? מה חסר לך? מי שיש לו דעת, לא יחסר לו כלום, יכול להשיג הכל. אבל אם דעה חסרת, אם אתה חסר דעה, מה קנית? אפילו מה שיש לך קנוי, אתה תאבד אותו בידיים, כי אין לך דעת. שוטה מאבד כל מה שיש לו. אומרים שזה גם נאמר פה. אברהם היה חכם. הוא ידע שמריב זה יכול להיות מריבה. זה בהתחלה יהיה קטן וזה יתפתח, וזה כמו סכר שאי אפשר לחסום אותו. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אל נא תהי מריבה. מה ההבדל בין ריב למריבה? בריב יש אותיות ר' י' ב', גם במריבה יש אותם אותיות בתוספת של מ' בה'. מ' בה' זה מה? דעה קנית, אם יש לך דעה, מה חסרת? תוריד את המ' בה' מהמריבה שישאר ריב. תוריד את המ', במריבה יש גם מ' בה', תוריד את זה, תוריד, חסרת, חסר את זה, תוריד. אם יש לך דעה קנית, אז את מה חסר, תוריד אותו. ואז יישאר ריב, לא יתפתח, לא יהיה מלחמה. אבל אם דעה חסרת,
מה קנית? אם אתה חסר דעה, אז אתה תוסיף את המם בה' ותקנה אותם ותוסיף אותם לריב, יהיה מריבה ויהיה צרות ויהיה מלחמות וכו' וכו'. טוב, חוזרים לבעל אגודת אזוב, הוא אומר ככה. את הרעיון הזה מופיע בדברי הגמרא מסכת סנהדרין ז'. שם כתוב פותר מים ראשית מדון. אמר רב הונא היה תיגרא דמיה לצינורא דביתקא דמיה כיוון דרווח רווח. רש"י אומר כשהנהר גדל פעמים שהוא יוצא לשדות שעל אגפיו כעין נגרים וצינורות קטנים, ואם אינו סותמו מיד הולך ומרחיב ושוב אינו יכול לסותמו. היינו דקאמר קרא פותר מים ראשית מדון. כלומר ראשית המדון והמריבה שרבים בני אדם זה דומה לפותר מים. והנה הם הדברים. מריבה ומחלוקת עשויים להיות בהתחלה קטנים, אבל אם אדם לא עוצר בזמן ולא משרש אותם, זה יגדל ויתעצם ולא יהיה ניתן לשלוט ולעצור. רמז לדבר הפסוק שהביא הגמרא, פותר מים ראשית מדון. ראשי תיבות של המילה מים, מחלוקת, ירבה מחלוקת. מים, מחלוקת, ירבה מחלוקת. כל זמן שאתה נשאר במחלוקת ולא סוגר אותה, היא תתרבה. זה מים, פותר מים ראשית מדון. את המחלוקת צריך למגר בהתחלה, כי טבעה להתרבות, ואז מאוחר לעצור. והוא מביא שני מקומות בולטים בתורה, ושם רואים את החומרה הנוראה של המחלוקת. אחד מהם זה לפני מתן תורה, ואחד לאחר מתן תורה. מקום ראשון שאנחנו מוצאים מחלוקת חמורה ומריבה, זה בנוגע לדור המבול. מלמדים אותנו ריבותינו במדרש. אמר רבי אליעזר, איזו קשה זה שאומר למלך, או אני או אתה בפלטין, או זה שאומר אני בפלטין ולא אתה. איזו קשה? בוודאי זו קשה שאומר לשר אני בפלטין ולא אתה. ככה דור המבול. מה הם אמרו? מה שדי כי נעבדנו, ומה נועיל כי נפגע בו. דור ההפלגה, דור הפלגה, מה הם אמרו? כל המנו שיעבור לו את העליונים וליתן לנו את התחתונים. אלא בואו ונעשה לנו מגדל ונעשה עבודת כוכבים בראשו וניתן חרב בידה ותהא נראית כאילו עושה עמו מלחמה. אותן של דור המבול לא נשתיירה מהן פלטה, ואילו של דור ההפלגה נשתיירה מהם פלטה. איך זה? אלא דור המבול על ידי שהיו שטופים בגזל, לפיכך לא נשתייר מהם פלטה. אבל אלו דור ההפלגה, כיוון שהיו אוהבים זה את זה, שנאמר ויהי כל הארץ שפה אחת, לפיכך נשתיירה מהם פלטה. לא יאומן כי יסופר. חכמים זיכרונם לברכה מבהירים לנו כי לאמיתו של דבר חומרת החטא של בני דור ההפלגה הרבה יותר גדולה מחומרת החטאים של בני דור המבול. דור המבול סרבו לקבל עליהם עול מלכות שמיים בעולם הזה,
ועשו מה שבא להם. אבל דור ההפלגה ניסו לערער על מלכותו של הקדוש ברוך הוא בביתו. בשמי מרומים עשו מגדל ללחם איתו למעלה. ולנהל כנגדו כביכול מלחמה. מה יותר גרוע? בכל זאת מוצאים דבר פלא. בני דור המבול נכחדו לגמרי מן העולם. לא נשאר שריד. ובני דור הפלגה לא הושמדו לחלוטין. בעיקר העונש היה שנפוצו על פני כל הארץ. איך אפשר להבין זאת? התשובה מבהילה. בני דור המבול חטאו גם בין אדם לחברו. והיו שטופים בגזל. הם נכחדו מן העולם. אבל בני דור ההפלגה היה ביניהם שלום ואהבה. הם לא נכחדו. רואים כמה חמורה השנאה וכמה גדול כוחו של השלום להכריע את הכף, אפילו בחטאים איומים ונוראים, לעשות מגדל וללחם בקדוש ברוך הוא. עכשיו אומר בעל אגודת אזור, נראה שלכך רמז אברהם אבינו כשהשתמש בלשון מריבה. כדי לתאר את המציאות, ממה הוא חושש? הוסיף את האותיות מם ה'. אל נא תהי מריבה. קודם היה ריב. תיזהר. תיזהר לא להוסיף מם ה'. למה? מם ה' זה מבול הפלגה. תראה מה קרה בדור מבול, תראה מה קרה בהפלגה. אל תוסיף את המם בה'. תזכור, תשים לב. אז זה מקרה ראשון שאנחנו מוצאים כמה חמורה המחלוקת. דור אחד נמחה, ודור שני נפוצו ושליש מהם מתו וכו'. גם אחרי מתן תורה אנחנו מוצאים חומרה נוראה של המחלוקת והשלכות הרות אסון. איפה? אצל קורח. מוצאים בגמרא בסנהדרין ק"ב, אמר רבי יצחק, אין לך פורענות ופורענות שבאה לעולם שאין בה אחד מ-24 בהכריע ליטרה של עגל הראשון, שנאמר, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. אמר רבי חנינה, לאחר 24 דורות נקבע פסוק זה. הרי לנו כי על חטא העגל העניש הקדוש ברוך הוא את ישראל רק 24 דורות מאוחר יותר. לעומת זאת, כשהתעוררה מחלוקת ומריבה בין קורח ועדתו לבין משה רבנו, לא המתין הקדוש ברוך הוא יום אחד. תכף ומיד נענשו קורח ועדתו בחומרה נוראה, עד שאפילו יונקי שדיים נספו. הרי לנו כמה נוראה מחלוקת וההשלכות הקשות. גם ילדים בעוללים מתו. ובעל אגודת אזור מוצא רמז במילה מריבה גם לחומרה המיוחדת שבאה לידי ביטוי במעשה קורח. והוא דורש את המילה מריבה בראשי תיבות. מחמת ריב ימותו בנים הקטנים. זה מריבה. מחמת ריב ימותו בנים הקטנים. וזה מפורש במסכת שבת ל"ב. תניא, רבי נחמיה אומר, בעוון שנאת חינם, מריבה רבה בתוך ביתו של אדם, ואשתו מפלת נפלים, ובניו ובנותיו של אדם מתים כשהם קטנים. שמעתם?
מה מדובר? לא קורח ועדתו, ולא הפלגה, ולא המבול. הוא אומר, בעוון שנאת חינם. מה קורה? מריבה רבה בתוך ביתו של אדם. זה מה שזה גורם. ואז אשתו מפלת נפלים. ולא רק זה, אלא בניו ובנותיו של אדם מתים כשהם קטנים. אז כדאי להשתתף במחלוקת. ובזה מבאר אגודת אזוב את דברי הפסוק באיכה. היו צריה לראש, אויביה שלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה, עולליה הלכו שבי לפני צר. מה הטעם שהיו צריה לראש? למה האויבים שלנו, הצרים עלינו, הם יהיו לראש? משום שאויביה שלו. אומות העולם, האויבים של ישראל, זוכים לראש ולעלות לגדולה, משום שיש שלווה ביניהם, ואין ביניהם מחלוקת. אויביה שלו מלשון שלווה. ובקרב ישראל יש מחלוקת יוקדת תמיד. ועל זה נאמר כי אדוני הוגה על רוב פשעיה. כל התלאות והאסונות שפוקדים את עם ישראל מתקופת החורבן והלאה, זה על מחלוקות שביניהם, וזה שקול כמרבית עוונות. מה הראיה לכך? כי עולליה הלכו שבי לפני צר. זאת אומרת, הילדים שילמו את המחיר בעוון האבות. וזה עונש שנמצא רק במחלוקת. אין עוד סיבה שילדים קטנים ימותו כמו מחלוקת. איך יודעים אם מחלוקת נעשית לשם שמיים או לא? גמרא ביבמות צדיק ו', מעשה בבית הכנסת של טבריה, בנגר שיש בראשו גלוסטרה, שנחלקו בו רבי אלעזר ורבי יוסי. מה זה הנגר? זה בריח שתוחבים אותו בחור במפתן של הבית לנעול את הדלת. ויש בראשו גלוסטרה, זאת אומרת הראש עבה. אתה יכול להשתמש גם עם הראש, להוציא את הנגר ולהשתמש איתו לשימושים שונים, כמו לשחוק שומים, לפצח אגוזים, כל מיני דברים. ונחלקו רבי אלעזר ורבי יוסי. מותר להשתמש בו בשבת, לנעול את הדלת, או שזה נחשב מוקצה? התנצחו בעניין בחריפות בבית הכנסת בטבריה. ממשיכה הגמרא ואומרת, עד שקראו ספר תורה בחמתן. וואי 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 וואי. הוויכוח הוא בהלכה. שאלה של מוקצה בשבת. לא פוליטיקה, לא השקפות. שאלה בהלכה. איך קוראים ספר תורה? מה זה הדבר הזה? בשומו שמיים, תנאים יכולים לעשות כזה דבר? אלא אימה שנקרא ספר בחמתן. כתוצאה מהכעס נקרא ספר תורה בלי כוונה. היה שם רבי יוסף בן קיסמא, כשהאירוע הזה קרה, וכשראה בעקבות זה את הכעס שהיה שם, אמר תמה אני אם לא יהיה בית הכנסת הזה בית עבודת כוכבים. עד כדי כך חמור המעשה שהיה, וכך באמת היה.
הפך המקום לבית עבודה זרה. מה פשר הדברים? בוודאי שהתנאים הקדושים לא הביאו לידי כך. יודעים לכבד זה את זה. הבעיה זה מהעוזרים והמסייעים של נלחמים על כבוד הרב. שם הגיע עד כדי קריאת ספר תורה. איך קוראים ספר תורה? כל אחד סובר שהשני מגלה פנים בתורה לא כהלכה. אז אסור להשאיר את הספר תורה ברשותו. מי יודע מה הוא יעשה איתו? עלול לסלף ולעוות. מוכרחים להוציא אותו מידיו. כל אחד מושך את הספר עד שנקרא. כל הוויכוחים שיש בבתים, במוסדות תורה, מתחילים בנקודה אמיתית. יש אדם עושה מחלוקת עם אשתו בגלל שהוא חושב שהאופן שהיא מחנכת את הילדים אינו נכון, ועלול חלילה לגרום לילדים קלקול מסוים. ואז הוא מתחיל להילחם, להעיר הערות. אם אשתו הייתה שומעת ומוותרת, היה הכל טוב יפה. כי באמת הוא צודק, יש כאן נקודה של קלקול, והוא רוצה לשמור על הילדים. אם אשתו אינו סבורה כמותו ומתעורר ויכוח, היא אומרת לו תפסיק כבר לחפור לנו פה בבית, כדרך של מלחמה, הוויכוח מעצים, פוגעים זה בזה, נוצר כעס, והם רוצים עוד שהילדים האלה יצאו מחונכים. בהתחלה הוויכוח התחיל על נקודה רוחנית צודקת. הלוואי שאשתו הייתה מסכימה עמו, אבל היא לא הסכימה, אין לה סבלנות בשבילו. היא יותר פשרנית קצת, יש לה דרך חינוך משלה. זה ילדים, תן לילדים. היא רוצה שקט תעשייתי. היא שומרת על הספר תורה כאילו, והוא שומר על הספר תורה, כל אחד מושך את הספר תורה לכיוון שלו, בסוף הוא נקרע. ובסוף יכול להתפרק כל הבית. עכשיו, אם הכוונה של האבא היא לטובת הבית, והוא רואה שהיסודות מתמוטטים, עליו להפסיק לשמור את הבית. מה הפירוש? אז שאלו אותי בדיוק את אותה שאלה, אני מתאר ציור אמיתי שנשלח אליי היום. מה הבעיה? ישב הבעל עם האישה. יסכמו מה הדרך הנכונה. האם את מודה שהילדים לא עושים כראוי על פי התורה? האם את רוצה שהם יחללו שם שמיים? האם את רוצה שהם יתקלקלו בצניעות? האם את מסכימה שכך וכך? בואי תראי לי איפה כתוב בתורה שמה שאת אומרת את צודקת. אני אראה לך מה כתוב ואת תראי לי מה כתוב. בואי נראה. כמו הלל ושמאי, בואי נשב. אנחנו נשואים, לא? תגידי. אם ישבו ויסכמו ביניהם, אז יהיה ברור קודם כל אם הם מסכימים. אם הם מסכימים, עכשיו יכול להיות מחלוקת על הגישה. יכול להיות שכל פעם שאתה בא מהעבודה וישר פותח במלחמת חורמה, כי זה לא עושה זה ולא עושה זה, והיא לא עושה זה ולא זה, אולי זה לא הדרך לדבר איתם. בסדר, אם אני בא ורואה את זה, זה מכעיס אותי, כי אני לא יכול לראות ולסבול דבר כזה. בואי קחי את החינוך בידיים, סיכמנו שאנחנו צודקים שנינו וצריך לתקן. אז בואי נראה איך את משפיעה על הילדים ומחנכת שאכן ישמעו. אם את שותקת ואת עוד אומרת לו תפסיק לחפור, קודם כל את נותנת כלי נשק ביד הילדים שיזלזלו באבא ויעברו על כיבוד אב ואם, ואת מקצרת להם את החיים. את רוצה שהם ימותו מוקדם?
אם את נותנת להם לזלזל באבא בעקבות היחס שלך אליו, זה מה שאת גורמת. אלא מה, צריכה להיות חכמה, גם אם הוא אמר ואמר לא כראוי, חייבים לגבות אותו כי הוא צודק. אחר כך בשקט תגידי לו, יכולת לעשות את זה אחרת. ואף פעם אל תבוא וישר. תבוא עם חיוך, עם לטוב, מה, למה ככה, למה זה, למה את פה, למה לא פה, למה... לאט לאט בקיצור צריך לשבת ולדבר כמו שמאי והלל. לא קורח ועדתו, בתוך הבית קורח ועדתו. אין לאנשים סבלנות. וזה גם נובע ממידות לא מתוקנות. ויש עוד מה לדבר ולהרחיב, כי זה תלוי בזוגות, כי תלוי כל זוג וזוג, זה מידות אחרות. בכל אופן, זה לתשומת לבכם, זה התשובה, אני כבר מעביר אותה בשידור ישיר, ואני חושב שהיא תתאים להרבה אנשים. אם המחלוקת היא לשם שמיים, ולא ממניעים אחרים, מה קורה כשספר תורה מתחיל להיקרא? אם אנשים ממשיכים למשוך את הספר תורה כביכול, כדי לשמור עליו, והוא הולך ונקרא, סימן שהם לא דואגים לחילול השם, אלא לחילול השם שלהם, שהם חושבים שהם צודקים, ואפשר לקרוא גם ספר תורה. אתם קוראים את ההלכות, אם ההלכות אומרות ככה, מה יש להתווכח? בואי, תביאי שולחן ערוך, תגידי לי איפה את צודקת, אני אגיד לך איפה אני. ונגמר הסיפור, עכשיו בואי נמצא את הדרך איך להעביר את זה. וזה בעצם עניין של עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? כל העבודה זרה זה לכוונת הנעת עצמו. כי העבודה זרה לא עושה כלום, לא מענישה, לא נותנת שכר, אבל כאילו אני עובד מישהו, ואז אני מתיר לעצמי מה שאני רוצה. כל העבודה זרה הייתה רק בשביל לבזות אותה, שאין עליי אלוהים. אז זורק אבן למרקוליס. מה זה זורק? האלוהים שלו זה הקיר, והוא זורק עליו אבנים. זה עובד את האלוהים? זה מכסח אותו. כמו עבודה זרה שנקראת פעור, אתה עולה מעליו ואתה עושה עליו גדולים, זה נקרא לעבוד אותו. עבודה זרה זה מה שאדם רוצה לעשות לעצמו. שלא יהיה לו מישהו שמפקח עליו ואומר לו, הוא לא רוצה. לכן אמר רבי יוסף בן קיסמא, תמה אני, אם לא יהיה הבית כנסת הזה, בית עבודה זרה. למה? כביכול עובדים את הקדוש ברוך הוא ודואגים לתורה, אבל בעצם דואגים לכבוד של עצמם. טוב, עכשיו, אחרי שהבנו מה זה מחלוקת וכמה חמורה מאוד, תשמעו משהו מדהים. אני נהניתי מזה מאוד. אני חושב שגם אתם. בספר תפארת למשה יש משל נפלא. איך נראית מחלוקת שכל צד טוען שהוא לשם שמיים. שני יהודים הלכו בבוקר לבית המדרש להתפלל, זה היה חורף. כל הדרכים רפש ותית. אחד אומר לשני, למה נתלכלך שנינו בתוך הבוץ והטיט? מוטב שאחד יתלכלך והשני לא. שאל אותו איך? אמר לו פשוט, אחד ילך בבוץ והשני ירכב עליו, אז רק אחד יתלכלך. אמר לו טוב, ומי ירכב על מי? אמר לו מישהו חשוב יותר. מי שיצליח להביא ראיה מן התורה שהוא חשוב יותר, הוא ירכב על הגב של השני. אחד קראו לו שלום,
והשני קראו לו ישראל. אמר שלום, יש פסוק מפורש שאני צריך לרכב עליך. כתוב שלום על ישראל. שלום צריך להיות על ישראל. זה בתהילים, קכ"ח, מה? אתה תלך בבוץ ואני ארכב עליך. וכך היה. ישראל הלך ברגליו בתוך הבוץ, ושלום רכב על ישראל. באמצע הדרך עוצר פתאום ישראל. אומר לו, נזכרתי, יש עוד פסוק. יש לי ראיה מן התורה, הפוכה משלך. כתוב בספר ויקרא כ"ו, ונתתי שלום בארץ. אתה שלום צריך להיות בארץ, ואני עליך. אמר ועשה, זרק אותו לתוך הבוץ, וטבע אותו על פי דין תורה לרכב עליו. וכך יצא ששניהם שקועים, מלוכלכים בבוץ ועתיד, והגיעו לבית המדרש כשכל אחד צועק על השני לשם שמיים, לשם שמיים. ולא עוד, אלא שזה היה על פי תורה. ויש להם ראיות מפורשות עם פסוקים. כך נראית מחלוקת לשם שמיים. כל אחד שקוע בבוץ שלו, כל אחד מלוכלך ברפש ותית, וצועקים לשם שמיים, לשם שמיים, וזה הכל על פי התורה. כשזה הולך ככה קשה לחזור בתשובה, כי כשצועקים לשם שמיים ועל פי התורה, לא מרגישים שהם בבוץ, ברפש ובתית, והם מעכבים את הגאולה. ועכשיו אני אגיד לכם משהו שזה נכון למה שאמרתי בהתחלה. קפלניסטים וביביסטים. מאחורי מריבות רבות עומדים אנשים עקרוניים ועקשנים כמו פרד, ולא מסוגלים להיפרד ממה שהם מצאו לנכון לעשות או לחשוב, וברור להם שהם עושים את הדבר החכם בעולם, ולפעמים מגיעים לביצה של מחלוקת עכורה, טובעים בה, מאבדים עצמם לדעת, ובלבד שלא יוותרו ולא יחשבו כפחות חכמים שנוצחו. על כאלה כתב הסופר רבי יעקב לוי מעשה בשני גנרלים. אתם יודעים, בצד של הקפלניסטים יש הרבה גנרלים שם, לשעברים קוראים להם, כן? דן חלוץ, ברק, ועוד כמה שמות שאני לא רוצה להזכיר בבית הכנסת. וזה מוכיח שהעקשנות שלהם נובעת מהטיפשות שלהם. דווקא מידת הוותרנות מעידה על חוכמת הבעלים. מי שמוותר ומבליג הוא המנצח האמיתי. הוא הגיבור שזוכה בקרב ובכל מלחמה. וזה מראה על מרקם של נפש בריאה ושכל מלא בהיגיון. אין חכם ונבון יותר ממי שמוחל על מעמדו וכבודו. ירו לטראמפ באוזן, הקפיצו אותו בסקרים, חשבו לחסל אותו, קבעו שהוא יהיה הנשיא הבא. לא כל מי שחושב שהוא חולק ישיג את התוצאה. יכול להיות בדיוק ההפך. טוב, ברוסיה הצארית, תחת השלטון של הצאר ניקולאי, הוא ניהל משטר דיקטטורי, ותמיד חוששים שיהיה מרד, אז לכן הוא עשה הפרד ומשול וסכסך בין השרים,
כל הזמן, שלא יתאגדו. זה מה שעשו בקורונה, שלא יוכלו אפילו סבא וסבתא להיות עם הנכד רק מהחצר והכל, שלא יתאגדו, שיעבדו בזום, שלא יהיה חיבור, לא יהיה בית כנסת, לא... למה? כי כשיקלטו שכל זה בשביל לחסל אנשים, יכולים להתאגד ולמרוד נגד אלה שתכננו, אז עשו הפרד ומשול. אז כל גנרל וגנרל קיבל מעמד שונה, אחד קיבל יותר רשויות, אחד פחות, אחד זה וזה, שיהיה ביניהם סכסוכים. למה? קנאות וזה פה וזה לא יוצר, הוא יותר ממני, הוא פחות ממני. טוב, היו שתי עיירות קטנות, והייתה דרך צרה, מפותלת, ואי אפשר לעבור שם שתיים ביחד. אחת צריכה לפנות את הדרך כדי שאחת תוכל לעבור. והנה הגיעו שתי כרכרות אדורות. הדרך הייתה צרה כל כך שאחת צריכה לרדת לשוליים, לתת לנוסע ממול להתקדם. רק אחרי שיעבור ניתן לעלות בחזרה ולהמשיך בנסיעה. והנה מעשה שקרה. בין קרקוב לזלוטשוב, לאורך שדרת הברושים, הייתה תכולה של הכרכרות זהה. בכרכרה שבאה מכאן היה גנרל נפוח, מלא גאווה וחשיבות, עם מדליות ואותות כבוד, וממול היה עוד אחד, גנרל נפוח. אחד היה גוץ, שמן, בלי צוואר, ואחד ארוך כמו שרוך, בגפרור שרוף. כולם מלאים עיטורים וכל מיני קשקושים. עמדו אחת מול השנייה ואף אחת לא רוצה לזוז. הגנרל האחד אומר לשני, רד מתוק, אני גנרל חשוב. השני אומר לו, אני יותר חשוב. מתחיל ויכוח. מתגלגל הגנרל הגוץ, ששמו ולדימיר מולטוב, ופוגש את סרגי חוליצ'נוב. אני חשוב ממך, אומר מולטוב. יש לי 14 אחוזות ענקיות ו1,000 פועלים, רד לשוליים טיפשון. חוליצ'ינוב אומר לו, נו, עלוב נפש שכמוך. אני מפקד הארמיה הגדולה של הצאר ניקולאי, 3,000 חיילים תחת פיקודי. אני חשוב פי מיליון ממך, תסתלק לשוליים חסר דעת. השמנמן לא מרפא. אומר לו, שוטה שכמוך, גנרלים כמוך יש כמו זבובים לצאר ניקולאי. אני מעמיד לרשותו את אוצרות הזהב שלי, בלעדיהם הוא לא יכול להניע את המערכת הכלכלית של המדינה. לכן כל הדיוט מבין שאני חשוב ממך, תן הוראה לעגלון שלך לרדת לשוליים ולפנות את הדרך תכף ומיד. הארוך כמו שרוך אמר לו, יגוץ, הכסף שלך לא יועיל ביום קרב. עשרות פעמים הצלתי את המולדת בקרבות עקובים מדם, וגם את חייך הצלתי. אז תפסיק לנדנד ורד לשוליים. תתגלגל מפה בבקשה. חלפה שעה, חלפו שעתיים, שני התרנגולים המנופחים האלה מגדפים ומחרפים זה את זה. מגיעות עגלות, נהיה סתימה, עשרות עגלות, בעלים זועמים, לא יודעים מה לעשות, שני גנרלים רבים. פקעה סבלנותו של איגור, עיקר גס שכל,
שעמד סמוך למוקד הוויכוח, והחליט להגיש להם עצה הגיונית. אמר להם, למה אתם מתקוטטים? וכולנו סובלים מהפקק. הזמן של כולנו יקר. הנה אתם רואים את העגלה עמוסה ביהודים חסידיים. ללא ספק יושב שם רב זקן. תנו לו להכריע מי חשוב ממי, ויהיה בורר, ונסיים את התאונה הזו בכבוד. שני השוטים, הגוץ והשרוך, אמרו יפה מאוד, וצעדו אל העגלה, וחיפשו דמות של רב. מציצים פנימה, מה מגלים? יש שם יהודים. מה עושים? כשגויים מתקוטטים, פותחים את הגמרא וצוללים לסוגיה. אחד היה עם זקן לבן, יורד על פי מידותיו. פנו אליו וביקשו ממנו לפסוק חד משמעית מי חשוב יותר. וכל אחד מהשוטים האלה משבח את עצמו מי הוא ואיזה גבורה ואיזה עוצמה ואיזה וזה וזה. טוב, החסיד מהנהן בראשו ימינה ושמאלה, למעלה ולמטה, מביט בשני הערלים הגאוותניים, ומזמזם ניגון חסידי מהטיש האחרון של האדמו"ר, ואחרי כמה דקות של הרהורים פותח את הפה ואומר, ראו רבותיי הגנרלים החשובים, אחר שדנתי הדה כתב בסוגיה הקשה שלפניי, הגעתי למסקנה אחת חותכת. אין לי ספק, מי שירד לשוליים הוא החכם מביניכם. רק החכם יהיה מסוגל להסיט את הכרכרה לשוליים ולאפשר לטיפש לעבור ולהיעלם מעבר לאופק. עוד לא גמר את דברו, שניהם רצו, הגוץ הארוך והמעוגל הזה, לעבר הכרכרות, נושפים בקושי ומורים לעגלונים לרדת מיד לשוליים, כדי לאפשר לטיפש להיעלם מהר מן האופק. ויפה דקה אחת קודם, תוך דקות נפתח הציר וכל העגלות עברו, ששני הטיפשים נמצאים למטה והם לא עוברים, כי הם לא רוצים להיות הטיפש שעבר. נקודה למחשבה. האם לא עדיף להיות בטרן לפני הוויכוח מאשר טיפש שגם אחרי הוויכוח הוא בטוח שהוא החכם? למה? רק בגלל זה הוא יורד לשוליים. העולם הזה גדוש בגנרלים מקפלן, יהירים ומנופחים, עומדים על עקרונות, מרסקים את החיים שלהם ושל העם כולו. 150 תירוצים יש להם לעמידה עיקשת על הרגליים האחוריות, ואם רק תנסה לייעץ להם לוותר, יבלעו אותך חי על העצה המטופשת, כי רק הם מבינים ורק הם חכמים. אז תזכרו את התחושה של הגנרל המטופש, כשעומדים על הרגליים האחוריות עבור עיקרון זניח. זה המצב רבותיי בכל המחלוקות. אם זה לשם שמיים, יושבים על שולחן אחד, דנים, ואחר כך מתחבקים, שותים לחיים, והולכים הביתה. לא חייבים להסכים. לא חייבים להסכים. לכל אחד יש דעה, מותר. אבל לא רבים מתקוטטים ושורפים כבישים, ומאיימים בחבל תלייה, ויאללה, הגיעו הגנרלים המטופשים. אולי החכם הזה שהציע להם לרדת לשוליים, אולי ישמעו לו. קשה להאמין. כי זה לא לשם שמיים, ולשם שמיים זה מפסיק, אבל לא לשם שמיים זה רק ממשיך וגודל.
מה שהיה עם טראמפ עלול להיות פה עוד פעם עם ביבי. אז צריך לקחת את זה בחשבון. מכל מקום, מה שנוגע אלינו, אנחנו לא צריכים להיות מעורבים בדברים כאלה, כלל וכלל. היה רב אחד חשוב שהיה מתרחק ממחלוקת לגמרי, לא, שום דבר, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת, כלום. הוא היה רב בישיבה, ראש ישיבה, ובישיבה היו כמה ראשי ישיבה, יש היום, אתם יודעים, ישיבות הם כמה ראשי ישיבות. והבחורים, אתם יודעים איך זה היום בחורים, הם מחליטים מי מתאים להם, מי לא מתאים להם. אז הם החליטו שראש ישיבה מסוים לא מוצא חן בעיניהם, והחליטו להעניש אותו. בכל שבת חזק, שמסיימים ספר, מזמינים בשביעי את הראש הישיבה. עכשיו הם לא רצו להזמין את הראש ישיבה, שהם לא רצו להזמין אותו, אז מה עשו לו? תרגיל. איך לא יזמינו אותו? הזמינו את הבן שלו שישי. ואם הבן קם שישי, האבא לא קם אחרי הבן. והזמינו את הרב הזה. הזמינו את הרב שלא רוצה להיכנס למחלוקת. אבל הוא הבין שהם עשו את זה בכוונה. בשביל לא להזמין את הראש ישיבה ההוא, מה הוא עשה? הוא לא סירב. הוא עלה, שביעי, אחרי 3 פסוקים, ברך נותן התורה, ואמר לעלות את ראש הישיבה. אז עכשיו זה לא סמוך, זה לא בן ואבא, זה בן, רב ואבא. חכם, לא נכנס למחלוקת ופותר בעיות של מחלוקת. הם ידעו שלדבר איתו על מחלוקת הוא לא נכנס. מה עשו? תרגיל. כתבו לו את דבר המחלוקת במכתב במעטפה סגורה. ואז הוא יצטרך לקרוא, אז הוא ידע שיש מחלוקת, ואז אוטומטית הוא יצדד. כי בדרך כלל אדם מצדד, או לכאן או לכאן, לפי מה שנראה לו. חיכו לתשובה, הוא לא נתן תשובה. הגיע הזמן, הוא נפטר. מצאו את המכתב סגור, כמו שהיה בהתחלה. הוא לא פתח, הוא ידע שהולכים להשחיל לו מחלוקת בכתב, לא פתח את המכתב. זה חוכמה, איך לברוח ממחלוקות. עכשיו אני אספר לכם מעשה שהתפרסם עכשיו. איפה הפלאפון שלי? יש לך את זה? איפה? למי יש את זה? יש לך את זה, מה ששלחתי היום? אני רוצה להקריא פשוט את הדברים מתוך הכתוב. על מודיעין, אתה יודע מה אני מתכוון, כן? יש לך? במודיעין, איפה מודיעין? על מודיעין, יש לך? תודה. שלחו לי היום. שלום וברכה כבוד הרב. בקשר להרצאה שהייתה במודיעין עילית לפני כמעט שנה, שבה תלמידי ישיבה של ש"ס הרסו את ההרצאה, היה נער ששאל את כבוד הרב שאלות על אמונה וחזרה בתשובה. הוא כבר הסכים עם כבוד הרב, ובדיוק אז אנשי ש"ס פיצצו את ההרצאה, והרב ביקש שיקחו את המספר ממנו, ובעקבות האלימות שהייתה במקום, לא יכלו לגשת אל אותו הנער. מישהו ראה את ההרצאה הזאת? יודע מה מדובר? יודעים. לפני מספר ימים פנה אליי חבר שהוא בלש במשטרה של מודיעין עילית, ואמר לי לספר לכבוד הרב שהנער הזה התאבד. הוא אמר לי שהוא ראה את ההרצאה
הבלש ראה את ההרצאה, וכמה חבל שאותם הרשעים הרסו באמצע את ההרצאה, כי אותו הנער שהיה חרדי שהתקלקל יכל לחזור למוטב, וכבר כבוד הרב השפיע עליו, ואותם רשעים לקחו לו את ההזדמנות הזאת. זה מחלוקת לשם שמיים, כמובן, לשם שמיים. גם עכשיו הייתה לי הרצאה בירושלים, הגיעו 3 לאיים עליי שלא תהיה הרצאה, הם לטובתי כמובן, והם הגיעו להרצאה עם סכין, עם אגרופנים, על מנת לפוצץ אותה, ובאמת איך שהתחילה ההרצאה הם צעקו וניסו להתקרב אליי, עטפו אותה, עכשיו זה בחקירת משטרה. אבל זה מחלוקת שלא לשם שמיים. אבל תראו תוצאות. כל אלה שהפריעו שם התחייבו בנפשו של הילד הזה. רואים שהוא היה במצוקה. שאל שאלות שהיו כמו כפירה, בגלל שלא היה ברור לו הדרך. הוא התקלקל. הוא רצה לברר אם הוא חוזר בתשובה, שיהיה בטוח שיש אלוקים ויש שכר ועונש ושכל. והצלחתי איכשהו לחדור אליו, הוא אמר, אתה יודע, אני מסכים עם מה שאתה אומר, מה שאתה אמרת עכשיו, לקח זמן. ואז התפוצצה ההרצאה והוא צעק ואני צעקתי בשביל שנשמע אחד את השני, וזהו, התבטל הכל. אמרתי שיקחו טלפון שלו, שיהיה איתי בקשר, לא הצליחו. לא הצליחו, והבן אדם הזה כנראה לא קיבל תשובות, לא כלום, מתאבד. לא יודעים אנשים למה הם יכולים לגרום. אבל בשמיים לא שותקים לאף אחד. אף אחד. מודיעין מוקם מדי פעם, כל פעם נכנסים שם, יש להם מכות, העיר הזו מקבלת הרבה מכות. זה לא פעם אחת שהפריעו שם, 3 פעמים הפריעו. ישיבות, באים ישיבות שלמות על מנת להפריע. לא יאומן כי יסופר. איזה חינוך, איפה קיבלו את זה? איפה בתורה מותר לכם לעשות דברים כאלה? לעקור תורה? אבל זהו, זה מחלוקת קורח ועדתו לשם שמיים כאילו. אני מודה לכם על ההקשבה. אני רוצה להגיד לכם שלמרות כל זאת אנחנו שמחים בעבודת השם, לנו לא מפריע שום דבר, אנחנו דבקים במטרה, לעבוד את השם בשמחה, ולכן עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו,
השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. להיות צדיק וירא שמיים. אמן. נוץ טוב ומותק. תהיו בריאים. כן, אנחנו מתכוונים לקיים מצוות חכמים דאורייתא, לשמוע בכל החכמים, גומל נפשו איש חסד דאורייתא, כבד את אביך ואת אמך דאורייתא, ששפתותיו של התנא הקדוש יהיו דובבות בקבר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, עשו הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך הרבו להם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני חופץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. הריני מכוון לקיים מצוות אלו בגדר.